יש בארץ אלפי ילדים במצוקה. ילדים שזקוקים לשעה אחת טובה בשבוע, עם אדם בוגר שיהיה רק בשבילם. יש ילדים אוטיסטים שזקוקים לבריכה טיפולית. ויש עוד ילדים שמתים ממחלת הפוליו בעולם. כדי לעזור לכל אלה, רכשנו תמונה של גדול ציירי ישראל, ראובן רובין, שערכה $65,000. עכשיו היא יכולה להיות שלכם תמורת $100 בלבד. בכל מקרה תרוויחו. כל ההכנסות קודש לפעילות הומניטרית. היכנסו עכשיו לאתר שלנו www.rubin4100.com ותוכלו מיד לרכוש כרטיס. פרויקט ראובן רובין $100 נעשה בהתנדבות מלאה של חברות ויצו וחברי רוטרי. ההגרלה ברישיון משרד האוצר ובפיקוח ועדה ציבורית. תודה לכם, תודה על נדיבותכם.